חברים, אני ספורטולי, אבוא לבקר, אם תקראו לי נשקשק ונזיז. שלום חברים שלי, וברוכים הבאים לתוכנית שלי, העולם של ספורטולי. בתוכנית שלי אנחנו נגלה כמה כיף לעשות ספורט. אני מאוד אוהבת לעשות פעילות גופנית. לקפוץ, לרוץ, לרקוד, ונגלה את ההנאה שבהנאה. אבל לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה שנכיר את החברים שלי כאן. אז שלום ל... אלה. אלה בת כמה את? ארבע. אלה בת ארבע, ושלום ל... עמית. שלום לעמית, בן כמה אתה? שבע. אתה בן שבע. ושלום ל... אריאל. שלום לאריאל, בת כמה את? בת שש וחצי. בת שש וחצי, ותגידו לי, אתם אוהבים לעשות ספורט? כן. כן? אריאל, מה את הכי אוהבת לעשות? לשחות. לשחות? עמית, איזו פעילות גופנית אתה הכי אוהב לעשות? כדורגל. לשחק כדורגל? אני רואה, אתה באת כבר מוכן עם נעליים לשחק כדורגל. אלה, אני יודעת שאת אוהבת לרקוד. ציפור קטנה לחשה לי. חברים שלי, אתם אוהבים לעשות ספורט שם בבית? כן. נכון, כולם אוהבים לשחק ולעשות פעילות גופנית. היום אנחנו נפגוש חברה שלי שלא סתם עושה פעילות גופנית בחוץ, היא עושה את זה מתחת למים. ממש כמו דג. אתם פעם נכנסתם מתחת למים וניסיתם לצלול? אתם ניסיתם לשחות פעם? כן, אי אפשר לנשום, נכון? צריך ללמוד איך לעשות את זה. לא, יוצא לך בועות. נכון, יוצאות בועות. אז שלום לדלית. שלום רב. מה שלומך? מצוין. למי מתאים שחייה? למי מתאים החוג הזה? קודם כל, יש לנו פה ילדים חמודים. אז שחייה אנחנו רוצים ללמד. מגיל כזה כבר? מגיל חמש, חמש וחצי. יש ילדים שמוכנים רק בגיל שש, שש וחצי. לא לפני חמש, לפי התפיסה שלי. כי הקורדינציה מתפתחת בשלב הזה והלאה. ולמבוגרים, כמובן, שאף פעם לא מאוחר ללמוד לשחות. פעם לימדו קודם חזה. היום אנחנו יודעים שחתירה וגב יותר בריא, ולכן אנחנו מעדיפים את הסגנונות האלה. והרבה אנשים שפעם בילדותם למדו חזה, היום לומדים חתירה וגב. שחייה מתאים גם לאוכלוסיות שונות, גם לאנשים שיש להם פחדי מים, גם לאנשים שיש להם מחלות או נכויות. מה את עושה באמת עם ילד ש... לא מוכן להיכנס למים, זה קורה. נכון. אז הקטע הראשוני, בשביל להתחיל ללמוד לשחות, אנחנו רוצים ביטחון במים. בשביל לתת לילדים ביטחון במים, יש לנו כל מיני אביזרים וחפצים, אתם רואים כן, פה כמה דוגמאות. כן, אני רואה ככה ש... יש פה את הנודל. מותר לכל גיל. כן, לכל גיל. אפילו מבוגרים יכולים ללמוד עם זה. אז זה הנודל, ויש לנו... גם מבוגרים שבחיים לא נכנסו כן, למים? כן, יש לי את כל המידות, עד מידה 50. וואו. ואם צריך, אז יש גם יותר. יש לנו קוביות, יש לנו קרש, יש לנו כל מיני אביזרים שעוזרים בשלבים הראשונים של הלימוד. שככה הילדים מתגברים על הפחד? כן, וגם מאפשר לנו חלק לשחק. יש המון אביזרים למשחק, לצלילה, כדי ללמוד איך לנשום במים. הפחד העיקרי הוא איך אני נושם במים, זה לא סביבה הרגילה. אבל אתם יודעים שאנחנו נולדנו בבטן של אמא, ושם יש הרבה מים. אז בעצם נולדנו עם יכולת לשחות, אבל עם השנים שוכחים אותה וצריך ללמוד איך להתקדם במים של הבריכה. אנחנו מפעילים בשחייה המון שרירים שלא פועלים בכל ספורט אחר, שלא כולם פועלים יחד בספורט אחר. אחד הדברים המיוחדים לשחייה, שאנחנו מפעילים המון קבוצות שרירים בגוף בצורה בריאה, ומזיעים, למרות שלא מרגישים את זה. זה גם כיף. זה נשמע ככה. כן. אתם יודעים מה? את ממש עושה לי חשק כבר לראות איך נראה שיעור. אז בואו נסתכל על המסך ונראה איך נראה שיעור. ברוכים הבאים לחוג השחייה. בואו נתחיל.
מי שעוצר את הנשימה, אז אין לו מקום לקחת אוויר חדש, אנחנו צריכים לעשות... אני יכולה לשכב מתחת למים. באמת? אז תלמדי אותנו איך צריך לנשום. איזה יופי. איך אפשר לנשום מתחת למים? תלמדי אותנו את הטכניקה. אנחנו לוקחים אוויר בפה, סוגרים אותו ומוציאים באף, כמו שמוציאים נזלת. אם יש טישו, אז נו. לילדים לפעמים קשה להוציא באף, אז בהתחלה הם מוציאים בפה. אני אומרת להם, כאילו אתם מוציאים בועות סבון, ועושים במים. ומה קורה אם ילד מגיע והוא מפוחד? הוא לא מוכן להיכנס. אוקיי. מה עושים בכל זאת? לפעמים, בדרך כלל, זה הביטחון. ילד לא סתם מפחד, או שהוא חווה איזושהי תחושה של פחד, או גם מבוגרים יכולים לבוא עם פחד. השלב הראשון חייב להיות ביטחון. זה יהיה לא לבד, עם החזקה שלי, עם החזקה של אביזרים, עם התנסות של התקדמות במים ולימוד הנשימה בלי לבד פתאום להיות במצב. דבר נורא חשוב, ללמוד איך לעבור ממצב של שכיבה לעמידה. השליטה, הצורך בביטחון. ואנחנו לומדים איך לעשות את זה בהתחלה עם תמיכה, ולאט לאט מנתקים את התמיכה. אבל כשמנערים את הרגליים, אז יוצא כזה... שמפו כזה... נכון, קצף. קצף, נכון. ואפילו שאתה קופץ. ואת יודעת איך קוראים לסגנון הזה שעושים רגליים תח-תח-תח במים? זה חתירה. חתירה זה סגנון שאנחנו יותר רוצים ללמד, ואנחנו מלמדים מגיל צעיר. הוא סגנון יותר קל, קורדינטיבי. אתם יודעים איך כלב שוחה? ככה, נכון? זה הכי טבעי. ולכן החתירה, אנחנו מפתחים את זה על זה. החזה מצאו שקורדינציה יותר קשה וגם פחות בריא לעמוד השדרה. והשילוב בין הידיים והרגליים והנשימה, המון אנשים מבלבל. דלית, את יכולה ללמד אותנו איך לעשות, איך לשחות? קודם כל, בשביל לשחות אנחנו צריכים מים. נכון, אבל אפשר לי... אבל נניח שיש לנו מים, בואו נשים את הידיים קדימה. חברים שלי, אני מזמינה גם אתכם להושיט ידיים לפנים. ולהתחיל לשחות איתנו? אנחנו נראה שתי תנועות, אחת מחזה ואחת מחתירה. בשלב ראשון נוח להם לנשום קדימה. אז אנחנו מכניסים את הראש בין הידיים, מוציאים את האוויר כאילו במים, ושמרימים את הראש עושים עיגול אל הבטן. אפשר לפגוש את האביזרים? כן, כן. זה יש לנו נודל, נכון? אנחנו יכולים לשים אותו בכל מיני מקומות, גם הרבה משחקים איתו, וגם לביטחון וגם מאחורי הגב. יש לנו סנפירים. שזה מכשיר מאוד חשוב. בגילאים הצעירים הם מאוד, בכל גיל, אנחנו עושים עם הרגליים סנפירים, אנחנו מתקדמים נורא מהר, זה נותן את התחושה של ההתקדמות, וזה מאפשר לנו לא להתאמץ ברגליים, אלא להתרכז בהתחלה בנשימה ובתנועות הידיים. כשאנחנו יודעים את זה טוב, גם מורידים את זה ולומדים מה עושים ברגליים. הוויזר הזה למשל, הוא כפות לידיים, זה לשלב יותר מאוחר שכבר למדנו לשחות ואנחנו רוצים לחזק, בשביל כושר למשל, לחזק ידיים, פתאום יש לנו יד ענקית כזאת. אפשר גם עם זה וגם עם זה. נכון, וגם אפשר להשתמש בפולי. פולי אנחנו שמים אותו בין הרגליים, הוא מאפשר לנו לא לעשות חזק מדי ברגליים. אתם יודעים שעבודת רגליים חזקה מדי היא מאוד מעייפת. והרבה אנשים מתעייפים בשחייה בגלל שהם עושים חזק ברגליים. מה? שעושים חזק מדי ברגליים. הם עושים ממש מהר. כן, מהר, וגם נותנים לנו לחזק יותר את השרירים. בואו ננסה גם חברים שלי בבית. למטה ולמעלה עם הרגליים. ואנחנו נלמד קצת טכניקות של שחייה. תודה רבה שהיית איתנו. אני רוצה ממש לחוש את האביזרים האלה. אוקיי. ונראה אם אנחנו מצליחים לשחות בלי מים. חברים שלי. תנסו גם, זה כיף. סנפירים מתאימים לך. שיהיה לכם המשך יום נפלא, נשיקה ענקית, ואנחנו ניפגש בתוכנית הבאה. להתראות.